אדוני המשנה לראש הממשלה, סגן ראש הממשלה, אדוני השר לביטחון פנים, כל השרים, המשפטים, שר לתפוצות, רבותי חברי הכנסת, היום יום שני, כ"ב אייר תשע"ב, 14 לחודש מאי 2012 למניינם, ואני מתכבד לפתוח ישיבה מיוחדת של הכנסת שנועדה לבחירת מבקר המדינה. ובכן, רבותי, הציעו את מועמדותם שלושה מועמדים לפי סדר האלף-בית: מר שלמה קלדרון, השופט אליעזר ריבלין והשופט יוסף שפירא. אמרתי קלדרון 10, יוסף שפירא 58, אליעזר ריבלין 44, שני פתקים לבנים. הואיל ואף אחד מהמועמדים לא עבר 61, אנחנו עוברים להצבעה בסיבוב שני על פי החוק. כן, אנחנו עושים אצל הנשיא. מספר הקולות בעד הנבחר יוסף שפירא 68. השופט יוסף שפירא נבחר להיות מבקר המדינה החל מ-4 ביולי ולשבע שנים לאחר מכן.